נראה תורה י"ב חלק שני בליקוטי מרן. התורה נקראת היה מקום כבודו. התורה היא לא ארוכה, אבל רבי נתן כותב שזה אחת התורות העמוקות ביותר שרבנו גילה. ורבנו מתחיל לקראת קצת אחרי ההתחלה, רבנו אומר קידה, כי שורש כל הבריאה הוא הכבוד, כי כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא בראו אלא לכבודו, כמו שכתוב, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתיו. ומאחר שהכל נברא בשביל כבודו יתברך, נמצא שכבודו יתברך הוא שורש כל הבריאה. ואף על פי שכולו אחד, עם כל זה בבריאה יש חלקים, ובכל חלק מהבריאה יש בה בחינת כבוד מיוחד שהוא שורשו כנל. וזה מה שחז"ל אומרים, בעשרה מאמרות נברא העולם, והלא הקדוש ברוך הוא כל יכול ויכל לברוא את כל העולם במאמר אחד. תודה רבה. אלא שעשרה מאמרות זה עשרה חלקים בבריאה, שכל חלק מגלה את כבוד השם יתברך. נזכיר ששבוע שעבר למדנו תורה אחרת בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר תכלית הבריאה זה כבוד השם. שבוע שעבר למדנו בתורה נ"ב חלק ראשון שתכלית הבריאה זה בשביל ישראל. אז לכאורה רבנו אומר פה שתי תכליות אחרות, שתי סיבות אחרות לבריאת העולם, אבל באמת זה סיבה אחת. התכלית זה עם ישראל, רק מה התכלית של עם ישראל, מה העבודה והתפקיד של עם ישראל? זה לגלות את כבוד השם. תודה רבה. כבוד השם, מה הכוונה לגלות את כבוד השם? לגלות את המלכות שלו. ואיך אנחנו מגלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא? מה זה נקרא שאנחנו מגלים את כבוד השם? באיזה אופן זה מתבטא? איפה זה מתגלה? למעשה בשלוש בחינות עיקריות: במחשבה שלנו, בהרגשת הלב שלנו ובמעשים שלנו. במעשים זה אנחנו יכולים להבין, כשאדם עושה את מה שהשם רוצה שנעשה ולא, אנחנו לא עושים מעשים שהשם לא רוצה, אז בזה אנחנו מגלים את כבודו. יש מלך, הוא ציווה, נתן הוראות, הוראות הפעלה של הבריאה, של החיים שלנו, והוא אומר לנו למשל לא לגנוב. ברגע שאנחנו נמנעים מלגנוב, אנחנו עושים את רצונו. הוא אומר לנו לשמור שבת. ברגע שאנחנו שומרים שבת, אז אנחנו עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא. מניחים תפילין, אנחנו עושים את הרצון של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא לגלות את כבוד השם במעשה. בלב, שזה כבר יותר בפנימיות, זה גם להרגיש שאנחנו רוצים, שמה שאנחנו עושים זה בשביל לגלות את כבודו. למה? לכאורה אם עשינו, אולי יצאנו ידי חובה בעשייה, אם עשינו משהו מצווה עלינו לעשות, אז יצאנו אולי ידי חובה. באמת לא יצאנו ידי חובה. מדוע? כי אדם יכול לעשות דברים שזה באמת רצונו של הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה שלו? מה הכוונה שלו? הוא נותן צדקה. מה הוא מקפיד מאוד בזמן שהוא נותן צדקה? שכולם ידעו שהוא נותן צדקה, וירגישו ממנו, שיחזיקו ממנו בעל חסד גדול. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה שתעשה מצוות כדי שכבודך יתגלה בעולם. אני רוצה שתעשה מצוות שכבודי יתגלה בעולם. איך זה נעשה? שאנחנו עושים את זה בגלל שהשם ציווה אותנו לעשות. ברגע שהכוונה של האדם זה לעשות את הדבר בגלל שהשם ציווה אותנו, בזה אנחנו מתחילים לגלות את כבוד השם גם בפנימיות שלנו. אז פה זה אנחנו נכנסים קצת לתוך הפנימיות. לאחר מכן יש עוד רובדים, ויש רובד שנקרא אהבה ויראה. אהבה ויראה זה כללות הרגשות שלנו בלב. ברוך השם יש לנו הרבה דברים אנחנו מרגישים בלב. יש רגשות שנקראים רגשות נפולים, אהבות נפולות, יראות נפולות. אנחנו אוהבים קצת את העולם הזה, לא הרבה, אבל טיפ טיפה אנחנו אוהבים את העולם הזה, גם קצת מפחדים מהעולם הזה. התיקון של אהבה ויראה, זה כבר תיקון יותר פנימי, זה להעלות את האהבה ויראה לשורשם. מה זה השורש של האהבה? אהבת השם, אהבת התורה ואהבת עם ישראל. זה האהבה שבקדושה. והיראה זה לראה את השם הנכבד. בתוך זה יש גם הגמרא, ידוע, הרבי עקיבא אמר, גם יראת תלמידי חכמים וצדיקים אמיתיים. יש מקום שכתוב לאהוב את התורה? מה? יש מקום שזה כתוב שצריך לאהוב את התורה? אני כרגע לא זוכר.
אבל זה פשוט שזה ככה. העלית את הנקודה הזאת, אני אגיד, החתם סופר, הוא שואל, עונה על שאלה שיקשו על רבנו. רבנו אמר, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. ואז שאלו את השאלה הזאת, תלמידי חכמים, שאלו, איפה כתוב בתרי"ג מצוות שיש מצווה להיות בשמחה? תגיד, בחג, ושמחת בחגיך, אבל מי אמר שביום חול יש מצווה לשמוח? אז החתם סופר כותב, יש מצוות שהן שורש כל התורה כולה, ועל כן אינם כתובות בתרי"ג מצוות, כי כל התרי"ג מצוות זה לקיים את הזה, והוא אומר, שמחה. באיזה עניין החתם סופר אומר את זה? הוא אומר דבר מעניין, הוא אומר שילד מגיע ליום הבר מצווה שלו. בצאת הכוכבים של יום הבר מצווה שלו, לפני דקה הוא לא מחויב במצוות. דרבנן, יש הרבה שאומרים שזה לא המצווה של הילד, זה המצווה של ההורים לחנך. אבל הוא לא, מהתורה הוא ודאי לא מחויב, נכון? קטן, פטור ממצוות. אז נניח שהשקיעה הייתה בשש בערב, דקה לפני שש הוא פטור ממצוות. שש הוא נהיה חייב במצוות. אז... מה? והעבירות? כן. זה... אותו דבר, כן. זה היה באטליה, כן. אז שואל החתם סופר, מה יהיה המצווה הראשונה שיקיים הילד בשעה, באותו דקה שהוא נהיה מחויב במצוות? באיזה מצווה יקיים? סליחה. בדרך כלל, מה התשובה הכללית? התשובה הכללית להגיד קריאת שמע. צאתק אומרים להגיד קריאת שמע. זה בדרך כלל הרבה ספרים. אומר החתם הסופר שבאותו רגע, יחשוב, יכוון וירגיש שהוא בשמחה שהוא זכה להיות מחויב במצוות. זה המצווה הראשונה שצריך לעשות. אז אותו דבר גם אהבת התורה לא זכור לי כרגע, אני לא, זה, לא זוכר כרגע את ה... מן הסתם זה גם כלול איכשהו ואהבת את השם אלוקיך, אבל ודאי שזה חלק מהאהבה, ודאי שזה חלק מתיקון אהבה. באהבת תשגה תמיד. באהבת, נכון, באהבת תשגה תמיד, כן. זה ודאי שיש את העניין הזה. אז אהבה אני. נכון. אז התיקון, לגלות כבוד השם יותר בפנימיות, זה שאנחנו זוכים להרגיש את האהבה ואת העירה שבקדושה. זה תיקון מאוד מאוד גדול, ואנחנו רואים שיותר קל לעשות את מה שהשם רוצה משל להרגיש את מה שהשם רוצה שנרגיש. זה עבודה יותר קשה, אבל זה בעצם, זה עבודת הלב. זה עבודה שבחינה. והבחינה הנוספת של לגלות את כבוד השם, שהמחשבה וממילא הדיבור של האדם הוא קשור תמיד לקדושה. עכשיו, לפעמים אנחנו צריכים לדבר דיבורי חול. אדם עובד, הוא חייב לדבר, זה לא דבר תורה כרגע. אבל אז איך מקדשים את הדיבור ואת המחשבה? בעיקר קדושת המחשבה והדיבור זה על ידי שנמנעים מאוד מלדבר לשון הרע, להוציא שקר מפיו, וגם לא לדבר דברים בטלים. לפעמים בן אדם משחק שש בש ואיזה 4-5 שעות מדבר על הפוליטיקה או על כדורגל. מה עשית בזה? סתם, בזבזת את הכוח של הדיבור עכשיו על זה, על דמיונות. אז ככה, אם זה לפקח את המוח, או שרבנו גם אומר, אמרנו פעם שמותר, לא חייבים, אבל מי שכבר מקשיב לחדשות יכול לקיים בזה מצוות עשה שרבנו אמר. מצוות עשה שרבנו, רבנו אמר. איפה מצאנו שרבנו אמר שיש עניין לשמוע חדשות? מילתא דבדיחותא ומילתא דשטותא. אז אם כבר אדם שומע חדשות, שיכוון לקיים את דברי רבנו. מה? אז כן, אז אם אדם מרגיש ככה, כן. ממש מרגיש. חלם יש שאלות אחת, השיעור מוחלט. כן, השיעור מוחלט, ואתם סתם מפריעים לי להפריע. בסוף השיעור, זה שאלה, אני אספר לכם, לפני כמה חודשים הייתי באיזה יישוב ביהודה ושומרון, יש שם קבוצה די גדולה, אז איכשהו נגענו בנקודה של התקשורת. אז אמר לי, מישהו שישב שם אמר לי, אתה רואה, זה שישב לידי, הוא אחד המנהלים הבכירים באיזה רשת, לא זוכר איזה רשת זה היה, אחד הערוצים הזה, אמר לי, המנהלים הבכירים שם. אז ראיתי שאותו אחד שהוא המנהל, הוא השתתף בשיעור, ראיתי שהוא קושר עם רבנו. אז שאלתי אותו, תגיד,
הקריינים שלכם עוברים קורס איך להמשיך חרדות באב ישראל, אז הוא אמר לי, לא, אין קורס כזה, אבל הם מקבלים את זה מהר מאוד. אז לכן, מי שזה באמת רגיש, זה עדיף באמת, אני מסכים שעדיף לא לשמוע את החדשות. הם אמרו לי, וזה היו חבר'ה מהדתי לאומי, הם אמרו לי שאפילו הצפצוף של הודעה שיש חדשות כבר מכניס לחרדות. בצפצוף כבר יש המשכת חרדות. על כל פנים, המחשבה והדיבור של האדם זה עוד בחינה לגלות את כבוד השם. כשאדם מדבר, ככל שאדם מרבה לדבר בתורה, באמונה, ביראת שמיים, העניין של שיחות חברים, בהתחזקות בצדיק, זה עוד בחינה שאנחנו מגלים כבוד השם. זאת אומרת, יש כמה בחינות שהעבודה שלנו זה לגלות את כבוד השם. לכן רבנו אומר, בעשרה מאמרות נברא העולם, הכוונה בבחינות שונות אנחנו מגלים את כבוד השם. כשאדם לומד תורה, אז הוא מגלה את כבוד השם בבחינת המחשבה. כשאדם עוסק בחסד, אז הוא מגלה את כבוד השם במידת החסד. בתוכנו זה בבחינות האלה. אם זה במעשה, אם זה בהרגשת הלב, קודם כל, במעשה, כוונה שאנחנו עושים את המעשים שלנו לכבוד השם ולא לכבוד עצמנו. הדבר הנוסף זה תיקון אהבה והיראה, שהוא תיקון מאוד מאוד גדול, העניין של התיקון אהבה והיראה, והמחשבה והדיבור שיהיו כפי שהשם רוצה. בזה אנחנו מגלים את כבוד השם, בבחינות האלה. אז רבנו אומר, לכן הקדוש ברוך הוא ברא בעשרה מאמרות שונים, כשהמושג עשרה מאמרות שונים, הכוונה שיש הרבה בחינות, כי עשרה מאמרות הם עצמם מתפרטים לבחינות פרטיות. לכן יש הרבה דרכים שאנחנו יכולים לגלות את כבוד השם. ולמעשה, בסופו של דבר, אדם יכול כל רגע לגלות כבוד השם. גם למשל, הוא עובד. הוא עובד עכשיו, הוא בבורסה. הוא צריך לעשות את זה. ברגע שהוא מקיים את ההלכה, הוא לא משקר, לא מרמה, על פי מה שמותר על פי התורה, והוא אומר, למה אני עובד? אני עובד בשביל לקיים את המשפחה וכן הלאה. גם בזה בעצם הוא עושה מצווה והוא מגלה את כבוד השם. אז למעשה אנחנו יכולים בכל דבר לגלות את כבוד השם. כמובן שזו עבודה של כל החיים להפנים את זה ולהשיב את זה לתוכנו. אז אומר רבנו, ובכל מאמר ומאמר וממילא בכל חלק מהבריאה יש כבוד השם, ועל זה, זה הפירוש העמוק, כי מלוא כל הארץ כבודו. מה זה מלוא? בכל דבר בארציות, זה כבוד השם. לפעמים, צריך לדעת, אנחנו לא יכולים לעסוק במחשבה, או מצד עצמנו, הנפש שלנו כרגע לא יכולה להתבונן בדברים האלה, אולי אנחנו טרודים באיזשהו דבר, אז במצבים כאלה, שאדם יחשב מחשבה כללית. מה, אוכל בתחילת היום. אני חושב, כל מעשי זה לעשות את רצונו ולגלות את כבודו. אומר רבנו, ואפילו בעבירות ודברים רעים, חס ושלום, ששם אין כבודו יתברך. בבחינת כתוב, כבודי וכבודי לאחר לא ייתן. זה פסוק בספר ישעיהו. מה זה כבודי לאחר לא ייתן? אחר זה עבירות, ורבנו מחלק את זה לשתי בחינות, את העבירות. בתורה הזאת, רבנו קורא לזה בתורה הזאת, העבירות, המקומות הלא טובים מתחלקים, מקומות מטונפים ובתי עבודה זרה. וצריך לדעת למה רבנו אמר את שתי הלשונות האלה. למה אומר גם מקומות מטונפים וגם בתי עבודה זרה. וכל לשון של, כל מילה של רבנו היא מאוד מדויקת. לא סתם אמר את זה בכפל לשון. אז רבנו אומר שהקדוש ברוך הוא גזר בבריאת העולם, הוא גזר גזרה. הוא כבודי לאחר לא אתן. כבוד השם לא מתגלה במקומות האלה. ואז אומר רבנו, הרי כל מקום שמגלה את כבודו, המציאות של המקום והחיות שיש באותו מקום, זה מהשם מתברך שהוא מקיים את המקום הזה. כי כל דבר זה הקדוש ברוך הוא מקיים. שולחים חללית, זה הקדוש ברוך הוא, מפתחים מחשבים, זה כוח הקדוש ברוך הוא. בכל דבר זה כבוד השם. אז במקום שאין כבוד השם, מה מקיים את המקום הזה? אז איך בכלל יש מציאות למה שנקרא מקומות מטונפים ובתי עבודה זרה? אם הקדוש ברוך הוא אומר, שמה אני לא נותן את הכבוד שלי. איפה שאין את כבודו,
איפה שאין את כבוד השם, אז ממילא אין מי שיקיים את זה, כי רק הקדוש ברוך הוא מקיים את הבריאה. אז ממילא מתעוררת פה שאלה גדולה מאוד, אז איך הדברים האלה קיימים? איך המקומות האלה, איך המציאות הזאת היא קיימת? לכן אומר רבנו, ובוודאי גם הם מקבלים חיות ממנו יתברך, בהכרח, כי אם הם לא מקבלים חיות ממנו יתברך, הם לא היו קיימים במקומות האלה. אז אומר רבנו, אך דע כי הם מקבלים מבחינת מאמר סתום, שהוא בראשית מאמר סתום, שהוא כולל כל המאמרות, וכולם מקבלים חיות ממנו, והכבוד של המאמר הסתום הוא סתום ונעלם בתכלית ההסתרה, ומשם הם מקבלים חיות, כי מבחינת הכבוד והמאמרות המתגלים אי אפשר להם לקבל חיות, שעל זה נאמר וכבודי לאחר לא אתן, רק מהמאמר הסתום שהוא נסתר בתכלית ההסתרה, ודבר זה אי אפשר להבין ואסור לערר בזה כלל. זה קצת צריך להבין את עומק דבריו של רבנו. ידוע מהזוהר הקדוש ומספרי המקובלים, בפרט מכתבי רבנו הארי הקדוש, שיש מדרגות, זה נקרא עולם האצילות, ועולם האצילות זה המקור שמשם נמשך כל השפע לבריאה. כל החיות של הבריאה נמשך מהעולם האצילות. ובעולם האצילות יש הרבה הרבה מאוד בחינות, ולכן גם שהשורש של הבחינות האלה זה 10 מאמרות, ולכן יש כל מיני חיות. ואתה רואה שיש אנשים שהנטייה שלהם זה לעסוק במעשים מסוימים, ויש אנשים שהנטייה שלהם היא אחרת לגמרי. מה הסיבה? למה יש אנשים שלמשל מאוד אוהבים ללמוד? יש אנשים שקשה להם ללמוד, לא מצד ההבנה. משהו נפשי, הוא לא מתחבר כל כך עם הלימוד, אבל הוא מתחבר למשל מאוד עם לעשות חסד עם אחרים. יש כאלה שגם זה, לא שהם נעשו נגד, אבל גם קשה להם להתחבר עם זה, אבל מאוד התחברו עם עניין של תפילה והתבודדות. כל אחד, אנחנו רואים, כל אחד יש לו אופי אחר, נטיות אחרות לגמרי. בספרי המקובלים כתוב הרבה ששורש הדבר, הסיבה הפנימית, זה לכל אחד יש שורש אחר בספירות, בעולמות הרוחניים, ואז התכונות, הרצונות, הנטייה של האדם זה לפי השורש שלו. וכולם קודש, כל הנטיות וכל התכונות, כולם קודש, אנחנו רק צריכים לבחור לעשות בהם טוב, ולהתרחק מהרע, ולהתרחק מהרע. כל זה נקרא, כל הספירות, השורשים שמניעים את הבריאה, מניעים אותנו, מניעים את הבריאה, זה נקרא המאמרות של הקדוש ברוך הוא. ועל זה שואל רבנו, שואל עומק השאלה של רבנו, במקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, מאיפה הם מקבלים חיות? כי יש כלל, וכבודי לאחר לא ייתן. כי בכל עולם האצילות, עולם האצילות זה הקדוש ברוך הוא מפעיל את עולם האצילות כמובן. אבל הוא אומר, אני לא מחיה את המקומות האלה מעולם האצילות. זה הכוונה מהמאמרות של הקדוש ברוך הוא, אני לא מחיה את הבריאה. ואז, אבל הם קיימים, אז הם חייבים לקבל מאיזשהו מקום. ואומר רבנו מהמאמר הסתום. מה הכוונה? מאמר סתום, חז"ל אומרים, בראשית מאמר סתום. המילה בראשית זה נקרא מאמר סתום. מה הכוונה? מה זה המושג הזה מאמר סתום? בספרי המקובלים כתוב הרבה מאוד על העניין הזה, שזה נקרא שורש כל עולם האצילות. זה יותר גבוה, יש מקומות שזה כתוב שזה אפילו יותר גבוה מעולם האצילות. שורש כל העולם האצילות זה נקרא בראשית מאמר סתום. ככה זה מובא בספרי המקובלים. יוצא מפה דבר פלאי, לא, יוצא פלא, שאם אנחנו אומרים שכל העולם, כל הבריאה, זה מהמאמרות הנגלים שמקורם ושורשם, מקום שנקרא, אנחנו לא מבינים, אבל מקורם ושורשם נקרא עולם האצילות. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אם לפי זה יוצא פה דבר פלאי, יוצא שאת כל הבריאה כולה וכל מקום המאמרות הנגלים מקיימים אותם, מחיים אותם, והם נקראים מדרגת עולם האצילות, והמקומות המתונפים ובתי עבודה זרה מקבלים חיותם ממקום הרבה הרבה יותר גבוה, משורש כל עולם האצילות, ממקום יותר גבוה. זה פלא גדול. ועל זה רבנו אמר,
שבת אחים גם יחד. נכון. אז רבנו אומר שבאמת יש פה בעצם חידוש נורא והיום. רבנו אומר, איפה שיש חיות, יש מצוות, יש חיים של עם ישראל, כמו שעם ישראל חי, כל אחד לפי בחינתו, החיות שהוא מקבל זה מהמאמרות הנגלים, שזה מדרגת עולם האצילות. המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה מקבלים חיותם ממקום הרבה יותר גבוה ממדרגת עולם האצילות. וזה פלאי, זה דבר פלא הדבר הזה. לכן רבנו אומר, לדעת את זה, רבנו בעצמו מגלה לנו את זה, שהמקומות הכי רחוקים הם בעצם מקבלים חיות מהמקום הכי גבוה. זה בעצמו רבנו מגלה לנו. אבל רבנו אומר, ואין לערר בזה יתר על המידה, ואי אפשר להבין את ההנהגה, את סוד ההנהגה הזה, את הדבר הזה. לכן אנחנו יכולים לדעת את זה, אנחנו לא יכולים להבין את זה עד מקום מסוים, אנחנו יכולים להבין, אבל אי אפשר להבין את זה מאוד לעומק. איך יכול להיות שמה יוצא, מה יוצא מזה, מה המסקנה של דברי רבנו? שככל שהמקום יותר רחוק מהקדושה ומהרוחניות, ואדרבה, לא רק רחוק מקדושה ורוחניות, אלא רבנו אומר בעצמו, מקומות מתונפים ובתי עבודה זרה, הם, ככל שזה יותר מקיים עבודה זרה ומקומות מתונפים, מקבל בעצם את החיות שלו ממקום יותר גבוה. אבל אם הוא מקבל את החיות מהקדוש ברוך הוא ממקום כל כך גבוה, למה בעצם, הרי זה בית עבודה זרה, כופרים בשם שם, שם עושים נגד רצונו. איך אפשר לעשות נגד רצונו אם הוא מחיה את זה ממקום כל כך גבוה? אומר רבנו, כי הוא סתום. פעמה הכוונה שהוא סתום, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בוודאי הוא בעצמו מחיה ומקיים את המקומות האלה, אבל המילה סתום אומר בהסתרה, זאת אומרת לא יודעים שהקדוש ברוך הוא מחיה אותם. הם נושמים כל רגע, מקבלים כוחם, כל השיגונות הם מקבלים מהקדוש ברוך הוא, מהמקום הכי גבוה של הקדוש ברוך הוא, אבל לא יודעים שזה מהקדוש ברוך הוא, החיות הזאת. זה הכוונה, זה במאמר סתום. עכשיו, מדוע רבנו מחלק את המקומות האלה, הוא אומר, מקומות מתונפים ובתי עבודה זרה. וכמו שאמרנו, יש, לרבנו יש סיבה בכל מילה שהוא אומר. רבנו רומז פה רמז מאוד עמוק, שבכל הכוח התאומה הוא מתחלק לשתיים. בלשון המקובלים זה נקרא זכר ונקבה דקליפה, אבל הבחינה, נוריד את זה אלינו, הבחינה של מקומות בתי עבודה זרה, הכוונה מחשבות של כפירה וחוסר אמונה בקדוש ברוך הוא. זה נקרא הזכר שבקליפה, זה כל הפילוסופיות, כל הדתות השונות שבעצם כופרים במלכות השם, באמונת השם. זה המושג בתי עבודה זרה. המקומות המתונפים, רבנו מתכוון לתאוות הגשמיות של העולם הזה. זה הכוונה, המקומות המתונפים. וזה נקרא נוקבה שבקליפה. וכתוב הרבה בספרים הקדושים, שהרבה יותר קשה המלחמה כנגד הנוקבה שבקליפה, כנגד הדוחה. בקדושה, הזכר הוא יותר עליון, ובתומה הנקבה יותר עליונה. זאת אומרת, המלחמה כנגדה הרבה הרבה יותר קשה. הלכה למעשה, למה הכוונה? התאוות, לברר דעות לא נכונות, הרבה יותר קל מאשר לברר תאוות של העולם הזה. אדם יכול להגיד, להבין, יש מידות שהן תאוות, יש מידות שיש לנו תאווה למידות האלה. יש, אתם לא מכירים את זה כל כך, אבל יש כזה בחינה של כעס, שזה תאווה בלב, אדם חייב לכעוס, לא יכול לא לכעוס. ויש בחינה, והתאוות הגשמיות, התאווה הידועה, תאוות ממון, תאוות אכילה. אנחנו רואים הרבה פעמים שאדם יכול למסור שיחות כנגד התאווה הידועה. יכול להסביר את זה בהסברים נפלאים מאוד מאוד, למה זה לא טוב, למה לא טוב לכעוס. ועשר דקות אחרי שהוא מסר הרצאה לאלף אנשים, באותו רגע מי שלא דיבר איתו לפי כבודו, הוא מסר הרצאה לאלף אנשים, צריך לכבד אותו, לפחות בשעתיים שלוש אחרי השיחה, לא מכבדים אותו. ומישהו לא בכוונה, לא ידע, ואתה רואה שהוא יכול ללכת להרביץ לו, בשנייה אחת הוא בא, עכשיו מסרת שיחה, כמה צריך להימנע מכעס, רבע שעה אחרי זה, יכול להיות שמישהו ניצל ממך, וזה ש... הצלחת לא להרביץ לו. אותו דבר זה גם עם התאווה.
זה שמירת עיניים, זה דאורייתא, לא תטורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זה פשטות, כולנו יודעים את זה. ועם כל מה שאנחנו יודעים, זה כל שנייה אנחנו רואים איזה כוחות תופסים לנו, יש מישהו שתופס את הסנטר, זה יד כזה, יד נעלמת, מרימה את העיניים, את הראש ואת העיניים, כאילו יש חיוב לראות כל מי שהולך ברחוב. יש לי לפעמים, מי שאמר לי פעם שהוא מרגיש שהוא מקבל פתקה משמיים, שהוא חייב למסור דוח על כל מי שילך ברחוב, בפרט על מי שהולכת ברחוב, זה יותר, על זה יותר מקפידים. אז כל זה הכוח של הנוגבה, זה נקרא הנוגבה שבקליפה. הזכרנו את זה כמה פעמים, אור החיים הקדוש אומר דבר נורא, בפרשת ויחי, אוסרי לגפן עירו ולאתונו, אוסרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו. שם אומר אור החיים הקדוש על זה, הוא שואל למה כתוב אתונו ועירו, עירו זה עיר, זה אומר, ואתון, אתון זה הנקבה שבחמור, והעיר זה הזכר של החמור. אז הרחם הקדוש שואל, למה כתוב בתורה לשון כפולה, זה הברכה של יהודה. אז הוא אומר ככה, וראיתי בחזיוני שאני נבק עם הסמך מם, ובקל הכנעתי אותו. ולאחר מכן, היא באה להיאבק איתי, ובקושי רב הכנעתי אותה, וגם לא כמו שהכנעתי את הזכר. ככה הרחם הקדוש אומר, ראיתי בחזיוני את הדבר הזה. אז זה מה שרבנו אומר, המקומות המתונפים והבתי עבודה זרה. ורבנו אומר, בככל שהירידה יותר גדולה, כך החיות שנמשכת לאותו מקום, נמשך ממקום יותר גבוה. וזה, והוא פילאי. הדבר הזה הוא פילאי שיש את הבחינה הזאת. עד כאן רבנו גילה לנו בעצם איזשהו סוד, איזשהו סדר בהנהגה. עכשיו, רבנו בעצמו, בשביל מה רבנו גילה לנו את הדבר הזה? למה, מה חשוב לנו לדעת את הבחינה הזאת שכך הוא סדר ההנהגה? אז רבנו אומר, רבנו לא סתם גילה לנו איזה חוכמה, אלא אנחנו יודעים שכל הליקוטי מורן זה הלכה למעשה. אז מיד רבנו אומר, ועל כן, כשאדם נופל חס ושלום לבחינת מקומות האלו, דיינו לבחינת מקומות מתונפים, ונופל לספקות וירורים ובלבולים גדולים, ואזי מתחיל להסתכל על עצמו, ורואה שרחוק מאוד מכבודו יתברך, ושואל ומבקש איה מקום כבודו, מאחר שהוא רואה כמה שהוא רחוק, מאחר שנפל למקומות כאלה, זה עיקר תיקונו ועלייתו, מבחינת ירידה תכלית העלייה המובא בספרים. ואז, ומקום כבודו זה בחינת הכבוד העליון. ואז אומר רבנו, ובזה בעצמו הוא חוזר ועולה לכבוד העליון. ופה הדברים האלה עמוקים ונפלאים מאוד מאוד, מה שרבנו אומר. רבנו אומר, מי שנפל למקומות האלה, ואנחנו יודעים שהדור שלנו, בוודאי שרבנו אמר את התורה הזאת לדור שלנו, שהדור שלנו זה לא צריך להסביר הרבה שהדור שלנו נפל למקומות האלה. זה רק לפתוח איזה מסך, כבר רואים שאנחנו במקומות האלה. אז רבנו אומר, מה יעשה האדם שנפל למקומות האלה? אז רבנו אומר, שיראה שהוא, כמה הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, והצטער שהוא כל כך רחוק ממנו, ועל ידי שהוא רואה שהוא רחוק, והוא מצטער, רבנו אומר, זה עלייתו ותיקונו. עצם הצער, ועצם הידיעה וההבנה, אני רחוק מהקדוש ברוך הוא, אני כבר רחוק מהקדוש ברוך הוא, רבנו אומר, זה דיוק בלשון, הוא אומר, זה בעצמו עלייתו ותיקונו, והחידוש היותר גדול, רבנו אומר, ובזה חוזר ועולה אל הכבוד העליון. זאת אומרת, לא סתם שהוא יוצא מהמקומות האלה. רבנו אומר, הוא מגיע על ידי הצער והגעגועים, והוא כוסף לקדוש ברוך הוא, אז על ידי זה הוא יוצא מהמקומות האלה, אבל היינו יכולים להגיד, שמע, אתה בלגניסט, איפה היית? וזה, טוב, ניתן לך בוטקה בכניסה לגן עדן אחרי 200 שנה. ניתן לך שם איזה בוטקה. רבנו אומר, לא. אומר רבנו, עולה לכבוד העליון בעצמו. ובאמת זה פילי מאוד מה שרבנו אומר פה. אבל נקודה ראשונה זה להבין מדוע בעצם רבנו אומר, אם אדם רואה שהוא מבין, בסדר, הוא היה במקום לא טוב, לא הבין, עכשיו הוא מבין, אז למה רבנו אומר שיתגעגע ויחשוף לקדוש ברוך הוא? תגיד לו, תשמע, תתחיל להתנהג כמו שצריך.
הבן אומר, זהו, תעזוב את הדרך, תתחיל לשמור תורה מצוות, כל יום, לא, מה שרבנו אמר שההתבודדות זה לאדם נורמלי, אתה לא אדם נורמלי, תעשה 3 שעות התבודדות, סדר עשייה ועבודה. רבנו לא מדבר פה על סדר עשייה ועבודה, רבנו אומר, שירא שהוא רחוק, והצטער על זה, והתגעגע להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה לא סדר עבודה. צריך להבין למה רבנו בעצם לא נותן פה סדר עבודה לאדם. הכוונה, מה שרבנו מתכוון פה בעומק הדבר, בוודאי שאדם שהיה רחוק, שזה כל הדור שלנו, היה רחוק, ברגע שהוא מתחיל להבין את האמת, לראות את האמת, ודאי שיתחיל להתחבר על ידי מעשים, על ידי מה שהוא יכול. ודאי שהוא יכול להניח תפילין, שניח תפילין, להתחיל לשמור שבת, ודאי קודם כל, האדם יעשה מה שהוא יכול במעשים. אבל רבנו אומר פה דבר, הוא מרמז על דבר מאוד מאוד עמוק. ברגע שאדם היה במקומות האלה, המקומות המתונפים, בתי עבודה זרה, ברגע שאדם היה במקומות האלה, בהכרח שיעברו עליו ימים וזמנים לא מועטים שהמקומות האלה לא עוזבים אותו. זה לא בקל לעזוב את זה. זה אדם, היה מקרה, מישהו סיפר לי, הוא היה נוהג 28 שנה כל יום ב-4 לאכול עוגת קצפת. כל יום, זה היה קביעה, שעה 4 אחר הצהריים, הוא אכל עוגת קצפת כל יום בשעה 4. יום אחד הרופא בא ואמר לו, יש יותר מדי סוכר בעוגה הזאת, אסור לך לאכול עוגות יותר. לא, הגוף שלך התמלא בסוכר, אם אתה אוכל, אם תמשיך לאכול, זה סכנת חיים. סוכר זה בעיה, המחלה הזאת. סכנת חיים המחלה הזאת. אסור לך לאכול יותר. הוא מבין, סכנת חיים, הוא מבין. יש מחלות, הוא קרא על זה, הוא למד על זה, הוא מבין, אסור לו לאכול עוגת קצפת. זהו, אמר, טוב, מהרגע הזה, אני לא אוכל יותר עוגת קצפת. מה יקרה לבן אדם הזה למחרת ב-3:55? מה יקרה לו ב-3:55? זה בגירונים. מה? זה בגירונים. זה. הוא יקבל בחינה, בחינה, כל אחד יקבל שיגעון. איך קוראים לזה באנגלית? קריז. קריז. זה כל הקושי בעצם לצאת מהמקומות שאנחנו רגילים אליהם. הנפש מאוד מתחברת עם המקומות שהיא הייתה בהם. מאוד קשה לצאת. להבין שאנחנו צריכים לצאת, זה בקל להבין את זה. לצאת בפועל, אנחנו רואים, זאת אומרת שהמקומות האלה בעצם רוטפים אחרינו. אנחנו רוצים לצאת. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שזה הבחינה שיצאו ממצרים, כי מצרים זה כל המיצרים, זה מרמז כל המיצרים של הסתרה, של היצרה, של התאוות. אדם רוצה לצאת. הבין, זהו, אני רוצה לצאת. מה פרעה המצרים עשו? מיד שעם ישראל יצא, כמה ימים, מה הם עשו? רדפו אחריהם. מה זה הרדיפה הזאת? התאוות וההרגלים של העבר רוטפים אחרי הבן אדם. ולא נותנים לו. וירו חיצים. זה החיצים שיורים עלינו. הלוואי. ואדם אומר, אם תיקח ממני עכשיו את כל התאוות, אומרים לבן אדם, מה אתה רוצה? $1,000,000,000 שלוקחים לך את כל התאוות. מה הבן אדם יגיד? בן אדם עם דעת. יגיד, אם אתה לוקח לי את כל התאוות, אני לא צריך $1,000,000,000. כל $1,000,000,000 זה רק בשביל התאוות. אתה לקחת לי את התאוות, אתה לא צריך $1,000,000,000. זה סתם בלגן, $1,000,000,000. קח ממני את כל התאוות, אני חי כבר בגן עדן. רק שלוקחים את כל התאוות מבן אדם. אבל זה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, ובהכרח שיעברו על האדם ימים וזמנים של מלחמות פנימיות מאוד מאוד חזקות, וצריך לדעת, אין דרך אחרת. בורא עולם, כדוס הוא ברא את העולם, שאדם לא יכול לצאת, הלוואי שהיינו יכולים לצאת ב-24 שעות, היינו מוכנים לתת כל עונש בעולם. ברגע שאדם מבין, הוא פתאום רואה מה זה תאוות ממון, תאוות אכילה, תאווה ידועה, שיגונות, כעס, מה אני רוצה לכעוס, מי שרוצה את כל הדברים האלה, ברגע שאדם עובר את זה, אבל חייב לעבור את זה, ויש מצבים, יש מצבים, וזה מצוי מאוד, שהאדם לא יכול להתגבר. לא בהכרח, דווקא במעשה הוא לא יכול להתגבר. ברצון, במחשבה, בדיבור, בשמירת עיניים, בהרגשות הלב, הוא לא יכול להתגבר על זה. יש אנשים, למשל, תאוות ממון, זה לא מצוי במרכז הארץ, זה כמעט לא מצוי, אבל בירושלים יש עוד כמה אנשים שלא תקנו את התאוות ממון. יש כאלה שאיך שהם פותחים את העיניים בבוקר, פותחים את העיניים, מה הם רואים?
הם רואים זה, שטרות של יורו מרחפות באוויר, דולרים, יורו, שקלים, הם ממש רואים זה. עכשיו אפשר להחליף את זה בתאוות אחרות ולהבין כמה זה מרחף מול העיניים שלנו, הבחינות האלה. ופה רבנו נוגע בנקודה עמוקה. אדם עושה השתדלות, שנה, שנתיים, הוא רואה, יש איזה שיפור קל, אולי. אולי יש איזה שיפור קל, אבל בשנייה אחת מחזירים אותי לכל התאו ובואו. בשנייה אחת אני פתאום חודש ימים התפללתי בנץ, הייתי רבי שמעון, בחינת רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי למעלה ואני למטה, מתקנים את העולם. זה אדם מתחיל להרגיש טוב, אבל התחלתי לעלות על דרך המלך. 30 יום זה כבר זמן וחזקה. פתאום אחרי 30 יום הוא קם בבוקר, האינסטינקט הראשון להתקשר לסוכן נסיעות שלו להזמין כרטיס לתאילנד. מיד, עכשיו, היום, תכניס אותי למטוס בדחיפות לתאילנד. זה מה שרבנו אמר, ועיקר הדיבור של רבנו היה בעצם עלינו, על הדורות שלנו, מהו האדם, פעם הלך, פעם גלח. גלח ביידיש זה כומר. זה התנודות החריפות שהאדם עובר. ואז מרוב שזה עובר וזה לוקח זמן, לוקח לא קצת זמן, לוקח הרבה זמן עד שאדם מתאר את ליבו, מנקה את ליבו לגמרי, כי זה ניקוי הלב זה גן עדן, צריך לדעת. ברגע שהלב נקי ממידות לא טובות ומתאהבות, אדם ממילא מרגיש את הנועם של הגן עדן גם פה בעולם הזה, לא רק בגן עדן, כי גן עדן זה מדרגת הלב, זה בחינת הלב של האדם. כשאדם כועס, חז"ל אומרים כל מיני גיהנום שולטים בו. מה הכוונה? ברגע שאדם בהקפדות ובכעסים, כעס גדול, באותו רגע אדם בבחינת גיהנום. אבל כשאדם אוהב, מוכל, סולח, מבין את השני, אז באותו רגע הרגשות האלה זה בחינת אור של גן עדן אצל האדם. זה כתוב בספרים הקדושים, הנקודה הזאת. אז רבנו אומר, מרוב שהאדם בדורות האלה יצטרך לעבור עוד פעם, זה, שבוע הוא היה מלאך, שבוע הוא כמו הטבח בצבא, שבוע פה, שבוע פה, פה זה שבוע להיות מלאך, פה שבוע להיות כומר. עובר על האדם כאלה טלטלות, עובר על האדם כאלה טלטלות בדבר הזה, מה יקרה לנו? מה טבעי? מה היה קורה לבן אדם? שנה, החזקנו ממד, שנתיים, שורדים. שנה שלישית חזקה שאי אפשר לצאת מזה. זה כתוב בגמרא. בן אדם למד כבר גמרא. שנתיים זה, יש אומרים שבפעמיים זה חזקה, יש אומרים בשלוש פעמים. בזמן זה שנתיים או שלוש שנים. טוב, שלוש שנים, הוא מחזיק שלוש שנים. לא הצליח לצאת. מה הוא יבין? חזקה שאי אפשר לצאת מזה. ואז הוא התחיל להתייאש. אומר רבנו, תדע לך. וזו נקודה מאוד עמוקה. רבנו אומר, באותן בחינות שאדם לא יכול להתגבר, על מידות, על כעסים, על הקפדות, על תאוות, באותן בחינות תצטער כמה אתה רחוק מהשם ותעלה את כל זה לדיבורים עם השם. תגיד לקדוש ברוך הוא, אני יודע שאתה אמת, אני יודע שיש לך גן עדן, אני יודע שהתורה שלך זה הדבר הכי טוב בעולם, ותראה איפה אני נמצא. אני הולך ואני כל היום רק חושב על או לוגות קצפת, שניצלים עוברים לי ועוד דברים, עוד כמה דברים עוברים, עוד כמה דברים עוברים לי במחשבה. אז האדם היה מתייאש מהמציאות הזאת. אז אומר רבנו, תדע לך, יש עבודה גם במקום שאתה לא יכול עדיין לשנות את הרצונות שלך ואת המעשים שלך. אל תחשוב שאין שם עבודה. יש שם עבודה. מהי העבודה? מהי העבודה? לחשוף, להצטער שאנחנו רחוקים, ולחשוף לקדוש ברוך הוא מתוך המקום הזה. זה מה שרבנו אומר, זה תיקונו ועלייתו, כוונת רבנו, לאותם מקומות שאדם לא יכול עדיין להתגבר על היצר הרע, וצריך לדעת שכולנו עדיין לא יכולים להתגבר בשלמות על היצר הרע, וזה לוקח ימים ולוקח שנים עד שאדם זוכה להוציא את כל היצר הרע מתוכו. אם שואלים כמה שנים, תלוי. דוד המלך אומר 70 שנה. אם בגבורות, אם יש לו גבורות, זאת אומרת יש לו תוקף של המידות, 80 שנה. 70, 80 שנה, זה איפשהו שם, בין ה-70 ל-80 שנה, זה לוקח. אפשר לספור את זה בגבולים, או שזה כבר את הפנסים? לא, באמת, אפשר לצמצם את זה. באמת אפשר לצמצם את זה. אבל, על כל פנים, מה שמאוד מאוד חשוב לדעת, שברגע שאנחנו הופכים את זה לבחינה של תפילה,
מבחינה של געגוע לקדוש ברוך הוא, אפילו בתוך השיגעון עצמו, בתוך השיגעון עצמו, אדם מדבר עם השם, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני כרגע יש לי שיגעון, אני משוגע. ומישהו אמר לי, יש איזה תמיד, ככה הוא התבטא, אומר, תמיד יש איזה חמור מחוץ לבית שלי, פתאום הוא מתעבר בי ואני נהיה חמור. הוא אומר, אני יכול, אומר, שהוא לא מטריד אותי, אומר, הוא באמת, הוא תמיד חכם, אומר, אני יכול להיות זה, אני יכול לשבת ללמוד, לעיין ולעומק וכן הלאה, להתפלל בדביקות הכי גדולה, אבל לפעמים אני רואה איך שהוא דופק בדלת החבור, נכנס הביתה בלי רשות, זה חוצפת הסגי, נכנס הביתה, נכנס בתוכי ואני נהיה חמור. פתאום כל הרצונות שלי זה רצונות של חמור, כל התאוות של העולם הזה. באמת זה נכון, זה ההנהגה, זה באמת ההנהגה של הדור שלנו. אבל רבנו אומר פה, איזה עבודה יש לנו כשאנחנו נמצאים בתוך המצב הזה. לכאורה, אם רבנו לא מגלה את זה, מה היינו חושבים? אין עבודה במקומות האלה, אין תיקון במקומות האלה, רק השם יוצא, הוא יציל אותי, אני לא יכול. רבנו אומר, לא, יש לך עבודה, אבל העבודה היא לראות, להבין. עכשיו, אני רחוק, כרגע אני רחוק מהקדוש ברוך הוא, וצר לי, אני מצטער, כואב לי שאני רחוק מהקדוש ברוך הוא, ואז לגלות על ידי הדיבור עם השם, אפשר גם בשיחת חברים, אבל דיבור עם השם, לגלות כיסופים וגעגועים לקדוש ברוך הוא, דווקא מהמקום הרחוק הזה. ורבנו אומר, עצם הכיסופים, הרצונות, זה עצמו על תיקונו ועלייתו של האדם. זה נקודה אחת. דבר שני, שרבנו אומר דבר מאוד מפתיע. רבנו אומר, ולאן, אז זה העצה, זה העבודה, מה אנחנו עושים במקומות האלה. אבל לאן אנחנו עולים לתוצאה מהעבודה הזאת? רבנו אומר, ובזה הוא חוזר ועולה אל הכבוד העליון. צריך להבין מה הכוונה שחוזר עולה לכבוד העליון. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, הכבוד העליון זה המדרגה של הצדיקים הכי גדולים שהיו במשך הדורות. זה תיקוני הזוהר, זה 70 פירושים על מה? 70 פירושים על מה? על בראשית, על המילה בראשית. זה ההשגה של רבי שמעון בר יוחאי, זה נקרא השגת הכתר. זה תורה עתיקה סתימה שתתגלה לעתיד לבוא. רבנו אומר, מי יכול להגיע למקום הזה? מי שיחשוף והתגעגע לקדוש ברוך הוא דווקא מהמקומות האלה. וזה פילי מאוד, זה דבר פילי. רבי נתן אומר שלמקומות האלה יש שתי דרכים להגיע, או צדיקים מאוד מאוד גדולים כמו רבי שמעון, משה רבנו, רבי שמעון, רבנו ארי וכן הלאה, ורבנו בוודאי, שעל ידי מסירות נפש ועבודה מילדות, מגיל קטן, מסרו את הנפש על עבודת השם. זה דרך אחת, זה ודאי אנחנו לא יכולים ללכת בדרך הזאת, ודאי שאין לנו את הילדות הזאת, וודאי שאין לנו את הילדות הזאת, ואפשר להגיד קצת הפוכה אפילו, טיפ טיפה שונה מהזה. רבנו כותב שבגיל 7 הוא כבר בלה את האוכל כדי לעבוד על תאוות אכילה. על הבדור הזה בגיל 7 אנחנו רק מחפשים סוכריות, ואיזה מגוון של סוכריות ושוקולד יש בגיל הזה בגיל 7. מי חושב לבלוע את האוכל כדי לעבוד על תאוות אכילה? אז אנחנו באמת, אנחנו במציאות הפוכה. אומר רבי נתן, אבל מי שיזכה לעשות את העבודה של הכיסופים והגעגועים ולא יישבר בדרך, מכל מה שיעבור עליו לא יישבר בדרך, אומר רבי נתן דבר נורא, הוא אומר, תגיע לאותו מקום שהצדיק הגיע. וזה הבחינה שנקרא הבחינה של הכתר העליון. יש ספר של בעל התניא שנקרא תורה אור, ואומר שמה דבר נורא, זה בפרשת וישלח בבראשית, בפרשת וישלח בבראשית. אומר שיעקב אבינו חזר מחרן, הרי עשיו בא לקראתו, והוא השתחווה לו 7 פעמים. ויש הרבה הסברים ופירושים למה יעקב אבינו השתחווה לעשיו 7 פעמים כשהוא נפגש איתו. אומר, בעל התניא אומר שם סוד נורא מאוד. אומר שיעקב ידע שהוא ועשיו הם תיקון העולם. ובאמת ככה היה יכול להיות. אילו עשיו היה בוחר בטוב, עשיו היה בעצם שורש של עם ישראל כמו יעקב אבינו, רק שהוא בחר ברע אז הוא נדחה לגמרי מהקדושה. אבל ומה היה התיקון שלו? אז הוא אומר ככה, הוא מביא זה בשם רבנו ארי, שיעקב היה כנגד עולם האצילות, ובזמן שהוא היה בחרן הוא תיקן את כל עולם האצילות, ואילו עשיו היה כנגד שורש עולם האצילות, ממקום יותר גבוה. עשיו היה משורש יותר גבוה מיעקב אבינו.
ויעקב אבינו שחזר מחרן סבר בדעתו שעשיו עשה את העבודה, והוא עכשיו מבחינת שורש עולם האצילות, והשתחווה לו, והייתה, היה לו כוונה, היה לו כוונה וייחודים להמשיך את שורשי עולם האצילות אל עולם האצילות על ידי ההתבטלות. כי עולם האצילות, כל עולם מתבטל לבחינה יותר גבוהה ממנו. זה ככה מסביר בעל התניא. יש עוד לעיין הרבה בדברי הבעל התניא, אבל משם הבחינה, רואים קודם כל דבר ראשון, חילוק בין עולם האצילות, זה המאמרות הנגלים, בין שורש עולם האצילות, שזה המאמר הסתום. איך מגלים או איך מתקנים, איך ממשיכים אורות מהאצילות? אז שם הבעל התניא אומר, על ידי התורה והמצוות ממשיכים אורות מעולם האצילות. זה כנגד עולם, התורה היא כנגד עולם האצילות. איך ממשיכים אורות משורשי עולם האצילות? אומר דבר נוסף. מה? יש בזה נקודה נכונה במה שאתה אומר, אבל הוא אומר שמה מהלך אחר, לא סותר. מה? כמה שזה יותר, כמה שאדם זוכה להרצות ולהתגעגע מיותר מהסתרה, ככה ממשיך יותר את שורשי עולם האצילות. ואומר שמה, ומה זה, ומהי הסתרה? אומר דבר נורא, מהי הסתרה? עבירות. הסתרה שבאה מהעבירות היא ממשיכה משורשי עולם האצילות. עכשיו בוא נשאל, מיד מתעורר את השאלה, וכי על ידי העבירה אדם ממשיך אור משורשי עולם האצילות? יכול להיות כזה דבר? זה עבירה מקלקלת את הבריאה, עבירה לא מתקנת את הבריאה, איך זה יכול להיות כזה דבר? אומר בעל התניא, על ידי שאדם עושה תשובה על העבירות, לא על ידי העבירות עצמם. כשאדם עושה תשובה מהעבירות, על ידי זה הוא ממשיך משורשי עולם האצילות, ממקום יותר גבוה מעולם האצילות עצמו. וזה עומק המושג שחז"ל אומרים, זדונות מתהפכים להיות זכויות. זדונות זה עבירות. אז כולם שואלים את השאלה, איפה מצאנו, אדם עשה עבירה. בסדר, עשה תשובה, מוכלים, זה אנחנו מבינים. הקדוש ברוך הוא ברא את עניין התשובה, אדם מתחרט, מצטער, מוחקים לו את העבירה. זה מובן, זה בסדר, זה מובן. אבל למה שהעבירה תהיה זכות ומצווה, וזה אופן מתאפר להיות זכויות, הכוונה זה מתאפר להיות מצוות. כי בפנימיות הנעלמת, העבירות יכולות להתגלות על שהן מצוות, ולא עבירות בכלל. מי יכול לגלות את זה? רק הבעל תשובה. מי שעושה תשובה מעומק הלב, על ידי הכיסופים והגעגועים, ומתחרט, איפה הייתי, לאן נפלתי, ומה החרטה? שאני רחוק מאבא. זה עומק החרטה, שאדם אומר, העבירה בעצם הרחיקה אותי מהשורש שלי. שורש שלי זה להרגיש את השם, זה אבא שלי, אז אני רוצה להרגיש את הקרבה אליו. ברגע שאדם מתחרט ומצטער על זה, אז זדונות מתהפכים להיות, זדונות. זה לא היה שייך לשם, זה לא היה שלום, נפל לשם. השיעור מוקלט, לא באמצע השיעור. זה נכון, אתה צודק. מתברר שבאמת הוא לא היה שייך למקום הזה, והקדוש ברוך הוא שלח אותו למקום הזה, זה רבי צדוק כותב. ברגע שאדם חוזר בתשובה, מיד מתגלה שאיפה שהוא היה, זה היה שליחות של הקדוש ברוך הוא. כמובן שכל מה שנאמר פה, לא הכוונה שאדם ילך לעשות עבירות ויגיד, מה, עבירות זה יש בהם, בפנימיות שלהם יש אור כל כך גבוה? טוב, אז אני הולך לעשות עבירות, אחר כך אני אחזור בתשובה כדי לגלות את האור שלהם. זה האומר, ההכתב והשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זה חייב להיות באונס ובלי דעת, הכוונה הזאת. אבל בדור שלנו אני חושב שאף אחד לא צריך לדאוג אם יש לו מספיק ירידות ונפילות, שברוך השם יש לנו עוד כמה גלגולים לעשות תשובה על מה שכל אחד עשה בשנה אחת של החיים שלו, לא בכל החיים שלו. אז כמובן שאין הכוונה ללכת לעשות עבירות, אלא הכוונה אחרי שאדם כבר היה איפה שהיה, נפל כל אחד לפי בחינתו, עכשיו להבין מה, עד כמה פועלת התשובה, עד כמה התשובה היא עמוקה ופנימית, שהיא הופכת, הופכת בעצם את הזדונות לזכויות. עכשיו, העניין הזה שזדונות מתהפכים להיות זכויות, יש בזה הרבה צדדים להסתכל ולהבין את זה. רבי נתן כותב, נקודה מאוד מאוד עמוקה ופנימית, כנראה כל שורש המושג שזדון מתהפך להיות זכות. הזדון זה עבירות. עבירות גורמות לריחוק מהקדוש ברוך הוא. אדם יורד. מה זה ירידה ברוחניות?
הסתרת פנים יותר ויותר גדולה, זה נקרא ירידה ברוחניות. שיש יותר הסתרה, זה נקרא שהוא יותר יורד, עולה, מגלה את האור של השם, את הקשר עם השם. אז ככל שהירידה וההסתרה יותר גדולה, ברגע שאדם מקבל התעוררות של תשובה, כפי גודל הריחוק, מה קורה לאדם בעצם? מתעצמים אצל האדם הרצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא. וזה משוואה. ככל שאדם יותר רחוק, ברגע שהוא מגלה בעצם, פתאום בתוך עומק ההסתרה, פתאום הוא מגלה, בעצם יש לי אהבה לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתקרב אליו, ואז ההסתרה והריחוק, מה גורם בעצם אצל האדם? מעצים בתוך האדם מאוד מאוד את הרצונות להתקרב. התעצמות הרצונות והגעגועים, זה הבחינה שהזדונות מתהפכים להיות זכויות. למה? כי מסתבר שכל העבירות רק היו סיבה למה לעשות, לגלות בתוכנו רצונות שלא היו מתגלים אם לא היינו כל כך מתרחקים. הגילוי הזה בתוך הלב שלנו, זה בעצם הבחינה שזה נהיה זכות, זה מתהפך להיות זכויות. ואז רבנו הארי כותב שעצם עוצמת הרצון ממשיכה הערה מלמעלה למטה, והרצונות שמתעוררים כתוצאה מהעבירות ממשיכים אור משורשי האצילות מעל עולם האצילות אלינו. זה הכוונה, זה מה שבעל התניא כותב, שעשיו זה איש שדה, איש יודע ציד, מלחמות, תאוות, שיגונות. אם הוא היה חוזר בתשובה עשיו, הוא היה עושה תיקון יותר גדול ממה שעשה יעקב אבינו. אבל ברגע שעשיו בחר שלא לעשות תשובה, אז זה היה הבחירה שלו, בחר שלא לעשות תשובה, מיד כל זה ניתן לעם ישראל. כל הבחינה של העבודה של עשיו ניתנה לעם ישראל. זה הסוד, הפנימיות של קניית הבכורה. כשיעקב קנה את הבכורה, כלומר שהוא קנה את העבודה של להמשיך משורשי עולם האצילות, הוא המשיך את זה. ואיפה זה התגלה בעיקר? השורש של העבודה הזאת, בכל עם ישראל, אבל איפה בעיקר זה התגלה? אצל האדמוני, כי עשיו הוא אדמוני. אדום זה דינים, זה גבורות, זה תאוות, ובעיקר זה התגלה אצל דוד המלך. ולכן גם דוד היה אדמוני, ולמעשה זה משיח בן דוד, השושלת הזאת, הענף הזה, הוא מתקן את הבחינה הזאת, להפוך את הזדונות לזכויות, וזה על ידי כיסופים וגעגועים. עכשיו, אם נעשה סדר בדבר, אז יש בחינה של עבודה כסדר. אנחנו מצד הבחירה, מצד ההשתדלות, מתפללים לזה לעבוד כסדר. לקום בבוקר, להתפלל שחרית, תפילין, שבת, ללמוד תורה, כל אחד לפי בחינתו, לקיים את המצוות, זה העבודה שלנו. אבל יש הנהגה שלא תלויה ברצון שלנו, לא תלויה בהחלטה שלנו, וההנהגה הזאת היא זה שמעבירים אותנו. מעבירים אותנו שיגונות, מעבירים אותנו כל נזכרים, כל אחד נזכר, ויש כאלה שאומרים שכבר הם נזכרים בדברים שהם בכלל לא ידעו שהם היו שם, כבר מדמיינים, הדמיון התפתח עוד יותר, נהיו מפיקים. יש מישהו שבוע אמר לי שהוא חושב שהוא בגלגול הקודם היה מפיק בהוליווד, הסרטים שעוברים לי בראש, זה, אני לא יודע אם יש איזה סרט בהוליווד כנגד הסרטים האלה. אז כל זה צריך לדעת, מה העומק והתכלית של כל זה? להגביר את הרצונות ואת הכיסופים לקדוש ברוך הוא. ואז האדם שהיה במקום מסוים, כוונה במקום נפשי, רוחני, יש לו, כל אחד יש לו איזה טריטוריה, אזור של שיגעונות. לכל אחד יש את האזור שלו. ולמשל, אדם היה, אחד היה תאוות ממון, אחד כבוד, אחד התאווה הידועה, כל אחד לפי בחינתו היה צריך לברר מקום מסוים. ככל שאדם היה יותר שקוע במקום הזה, אם הוא חוזר בתשובה, אף אחד לא יכול לתקן את המקום הזה כמו הבעל תשובה שיכול לתקן את המקום הזה. יותר מהצדיק, את המקום הזה יכול לתקן אותו מהצדיק. ויש בחינות, נכון שזה נמשך מכוח הצדיק האמת בוודאי, אבל יש בחינות שאפילו צדיק האמת, יש מקומות שהוא לא יכול לתקן כמו הבעל תשובה באותו מקום. על פי זה ראיתי אחד מגדולי הראשונים, היה מבעלי התוספות, רבי אליעזר מגרמיזה, הוא כתב כמה ספרים, אחד מהם זה נקרא ספר הרוקח, ועוד ספר שנקרא גליה רזיה. הספר הרוקח והגליה רזיה, החידה כותב על זה
שם גדולים, זה על הצדיקים שהיו בדורות הקודמים. הוא כותב שם, כל חידוש שנכתב בספר הרוקח, רבי אליעזר מגרמיזה קיבל את זה מאליהו הנביא. זה הכל רוח הקודש וגילויים של אליהו הנביא. ככה אחידה כותב על, על בעל הרוקח. הוא כותב שם דבר מופלא מאוד, הספר הרוקח, ספר גליה רזיה. זה מובא בעוד ספרים, אבל זה המקור של הדבר. הוא אומר, הוא שואל שאלה, הוא לא שואל. אחרים שואלים את השאלה ומתרצים על פי דבריו. הוא לא כותב את זה בתור שאלה, הוא כותב את זה בתור ישר דבר תורה. שואלים, בפרשת השבוע היה את כל המעשה של בנות מדיין ובנות מואב. וזמרי בן סלוש, שהיה נשיא שבט, שבט שמעון, היה עם המדיינית. ששמעו את זה, משה רבנו, ואהרון, אלעזר, לא, סליחה, אהרון כבר נפטר, אלעזר ויהושע בן נון, כל הבית דין של זה, הסנהדרין, כל הבית דין של משה רבנו, ששמעו את זה, כל כך כאב להם, נשיא שבט, זמרי בן סלוש היה אדם מאוד גדול, הוא לא היה אדם פשוט. הוא נפל עם מדיינית, ורוב הצער הם בכו. בא פנחס אליהם, פנחס היה הבן של אלעזר, הנכד של אהרון, בא פנחס ושאל אותם, מה הדין של בועל ארמית? היהודי שבועל ארמית, מה הדין שלו? הם שכחו מהצער, משה רבנו שכח, אלעזר שכח, כולם שכחו. נזכר בזה, פנחס בעצמו נזכר, ואמר להם, אמר למשה, משה לימדת אותנו, הבועל ארמית, הקנאים פוגעים בו. ומיד עשה מעשה והרג את זמרי בן סלוב ועשה בזה תיקון מאוד מאוד גדול. חז"ל אומרים, למה פנחס נזכר ולא משה ולא אלעזר, למה דווקא הוא ניסה? יבוא פנחס ויטול את שכרו. זה השכר של פנחס להיזכר, הוא זכר את ההלכה והוא גם מיד עשה את זה והמתיק הרבה דינים על עם ישראל במה שהוא עשה. רגע, שנייה, צריך להבין. השאלה שהמפרשים שואלים, שאלה גדולה מאוד. זאת אומרת, עצם העובדה שפנחס נזכר בהלכה, משה שכח, ופנחס נזכר, למה? מגיע לפנחס שכר, לכן הוא נזכר ולא משה רבנו נזכר. שואלים את השאלה, על מה מגיע לו השכר הזה? למה מגיע לפנחס השכר הזה שהוא נזכר? חז"ל לא אומרים, חז"ל אומרים רק יבוא פנחס ויטול את שכרו. זאת אומרת, מגיע לו את זה בצורה. אבל למה מגיע לפנחס שכר ולכן משה רבנו שכח? כדי שפנחס ייזכר ויטול את שכרו. הזיכרון הזה זה היה בעצם נתינת שכר לפנחס. אם מגיע לו שכר, הוא עשה משהו. ושואלים את השאלה הזאת, מה הוא עשה שהוא זכה להיזכר בהלכה הזאת והוא הרג את זמרי בן סלוב וכוזבי בצור? מה הוא עשה? אז המובא בספרים, דבר נורא. הרי פנחס, הוא היה, כתוב שאלעזר לקח מבנות פותיאל. לקח לאישה מבנות פותיאל. מבנות פותיאל, מה זה כוונה מבנות פותיאל? יש שתי פירושים ששניהם אמת. אשתו של אלעזר הכהן, שזה אמא של פנחס, מצד אחד הייתה ממדיין, מצד שני הייתה מצד יוסף הצדיק. היה לה שורש במדיין. כתוב בספרים דבר נורא, מכיוון שהיה לו שורש מצד אמא שלו בבנות מדיין, היא באה מבנות מדיין, היה לו יצר הרע בבנות מדיין. לפנחס היה יצר הרע בבנות מדיין, ופנחס עשה תשובה גדולה מאוד על זה. הוא הרגיש בנפשו שיש לו את ה... נטייה הזאת, את המחשבה הזאת על בנות מדיין. ולמה היה לו את זה? בגלל שאימא שלו באה מבנות מדיין. לכן הוא עשה תשובה עצומה על הנקודה הזאת. בגלל שהוא עשה תשובה כל כך גדולה על העניין הזה, יבוא פנחס ויטול את שכרו, הוא יזכור מה צריך לעשות פה. וכולם ישכחו את זה. זאת אומרת, אפילו משה רבנו, בנקודה של בנות, לתקן את בנות מדיין, פנחס יותר גדול אפילו משה רבנו בנקודה הזאת. מגיע לו השכר הזה. בגלל שהוא עשה תשובה על הדבר הזה. זה מובא במפרשים וככה מתרצים את הדבר הזה. בספר גליה רזיה של מבעל הרוקח, הוא כותב שם דבר נורא. הוא אומר שבשעה שמשה רבנו עלה למרום, אז באו אליו שני מלאכים, הוא כותב גם את השמות של המלאכים, הוא אומר שהם אמרו למשה רבנו שהם רוצים לגלות לו סוד. והם אמרו לו,
כל פעם שלעם ישראל יהיה מלחמה עם איזה אומה, שמשה רבנו ייקח בראש הצבא מישהו שיש לו איזה קשר עם האומה הזאת. זאת אומרת, או שהוא, יש איזה בחינה במשפחה שלו כמו פנחס, לכן פנחס יצא למלחמה כנגד מדיין. או מצד ודוד המלך, הוא מביא שם, ודוד המלך, מכיוון שסבתא שלו הייתה ממואב, נגד מואב. הוא אומר, כל פעם, לכל מי שיש קשר עם אומה מסוימת, או שהוא התחתן עם אותה אומה, גרת צדק מאותה אומה, או שיש לו שורש משפחתי, הוא בעצמו, וכן הלאה, ברגע שיש לו קשר עם אותה אומה, אז המלאכים גילו למשה רבנו, תעמיד אותו בראש הצבא, ותמיד תצליחו לנצח. ככה הוא מביא הגליה רזיה. ואז אומר הגליה רזיה, שבשעה שעם ישראל יצא להילחם כנגד מדיין, יצא להילחם כנגד מדיין, זה בפרשה של שבוע הבא, מתות, ובא הסמך מם, הסמך יודע מה קבעו בשמיים, שקבעו שישראל ינקמו במדיין על מה שהכתיעו אותם. אז אומר שם הגליה רזיה ככה אומר, הוא בא הסמך מם, לפני בית דין של ומעלה, הוא אמר, יש לי טענה, יש לי, אני טוען כנגד זה שעם ישראל יש להם זכות לנקום במדיין. מה הטענה שלו? מה הטענה שלו? הוא אומר, ככה לשון, אני שלחתי את הבנות שלי, בנות מדיין ובנות מואב זה הבנות שלו. אני שלחתי את הבנות שלי שיחתיעו את עם ישראל, כי זה העבודה שלנו, זה התפקיד שלנו. בשביל אני נבראתי? אומר הסמך מהם, בשביל אני נבראתי? אני נבראתי, לחתי את עם ישראל, מסרתי את הנפש, הכתעתי אותם, ואני נהנה של זה, העם שלי נהנה של זה שאנחנו הצלחנו, תעניש את עם ישראל, לא אותנו. זה הטענה של הסמך מהם לפני הבית דין של מעלה. לכאורה זו טענה חזקה, הוא צודק. זה התפקיד שלו, התפקיד שלנו זה לא לחתור, והתפקיד שלנו זה התפקיד שלו זה לחתיא אותה. לכאורה מה הוא רוצה? צלש, הוא לא רוצה זה, שיפגעו מדיין. אז אומר הגליה רזיה, אמר, פנה אליו הקדוש ברוך הוא ושאל את הסמך מם, מי עומד בראש צבא של ישראל? אמר לו פנחס. ופנחס מאיפה הוא בא? תסתכל בספר יוחסין, הוא אומר הוא בא ממדיין, צד אמא שלו הוא בא ממדיין. אז אמר לו, אם הוא בא ממדיין, אם כך, זה בעיה פנימית של מדיין עם מדיין, והטענה שלך לא מתקבלת, ויצא סמך מם בבושת פנים מהבדית של מעלה. ככה מובא בספר גליה רזיה. עכשיו, זה צריך להבין, הקדוש ברוך הוא אומר טענה, והטענה הזאת היא מתקבלת, ודאי שיש פה איזה דבר עמוק מאוד, זה לא עכשיו התנצחות בין הקדוש ברוך הוא לבין הסמך מם. הוא טען טענה לכאורה צודקת. מה הקדוש ברוך הוא, איזה תשובה אמר לו? אבל פה יש פה דבר מאוד מאוד עמוק ונורא הדבר הזה. הרי כל העניין של אומות העולם, שליחי הסמך מם, כל אחד לפי בחינתו, להחתיא את עם ישראל. ואז כשהם מצליחים להחתיא אותנו, באמת מתגברת מידת הדין עלינו מצד אותה אומה שהחתיאה אותנו. אבל אם יש בתוך עם ישראל מישהו שהוא בעל תשובה, מאותה בחינה, זה שהוא בעל תשובה מאותה בחינה, בעצם מלמד זכות על כל עם ישראל ברגע שיש בעל תשובה. וככל שאדם יותר בעל תשובה בשלמות פנימית, מאותה אומה, לכל אומה יש יצרה מסוים, זה בבחינה הזאת וזה בבחינה הזאת, ברגע שאדם הוא בעל תשובה מבחינה של אומה מסוימת, הוא מלמד זכות על כל עם ישראל. בנקודה הזאת אומר רבי צדוק, למה הוא מלמד זכות? כי אז הוא מגלה בעצם שכל מה שהאומה מצליחה להחתיא את עם ישראל, כי זה בעצם הם משקרים, מרמים ועושים לנו כישלונות שאנחנו לא באמת אשמים בהם. מי מגלה בעצם שאנחנו לא באמת אשמים בהם? מישהו בעל תשובה בשלמות באותו עניין, הוא מגלה שאנחנו באמת לא אשמים. לכן הוא מעורר זכות גדולה. זה הייתה בעצם הטענה, זה מה שהקדוש ברוך הוא דחה את הסמך מם. הוא אמר, יש, פנחס הוא בעל תשובה מבחינת מדיין. ברגע שהוא בעל תשובה מבחינת מדיין, הוא מלמד זכות על כל עם ישראל, ואנחנו לא מתערבים בדבר הזה. אז למעשה, הלכה למעשה, מכל זה, ככל שאנחנו יותר עושים תשובה, בזה אנחנו מנצחים את המלחמות שלנו. כל המלחמות ברוחניות ובגשמיות, זה הכל על ידי שאנחנו עושים תשובה. כל אחד יש לו
את ה, לפי השורש שלו, וזה מחולק בכל עם ישראל, יש חלוקה, ברגע שאנחנו עושים, התשובה שלנו בעצם מבטלת את הקטרוג, את הקטרוג של, של האומות עלינו. והקטרוג של האומות עלינו זה קטרוג הסמך מם, שמקטרג עלינו למעלה. כמו שלמשל, הידוע, הישמעאלים, זה אחד הבחינות הקרובות. במה הם יכולים לקטרג עלינו? בגן עדן שלהם הם מקטרגים עלינו. הגן עדן שלהם זה הקטרוג שלנו. מה שאנחנו כל החיים נלחמים, הם כל החיים שואפים לזה. זה התפיסה שלהם. המושג של גן עדן, אין להם תפיסה של גן עדן רוחני. אז מה הם מבינים של גן עדן? אין להם תפיסה של שום דבר. מה? אין להם תפיסה של שום דבר. 72. זה התפיסה, עד שמה מגיע, עד שמה מגיע היכולת שלהם לחשוב. הם לא יכולים להגיע למקום יותר גבוה. נשמה יהודית יכולה להתחבר שיש גן עדן רוחני שבאמת אין לנו השגה בו, וזה פי אין סוף מכל התענוגים של העולם הזה. עכשיו, מה הם עושים? הם מכשילים אותנו בתאוות שלהם. ברגע שאנחנו מכשילים בתאוות שלהם, אז מתעורר כתרוג עלינו. ברגע שיש מישהו שעושה, ככל שיש אנשים שיותר עושים תשובה בשלמות על מה שהם מפתים אותנו, אז אנחנו מבטלים אותנו, מבטלים אותם לגמרי. לכן, ברוך השם, עכשיו יש הרבה תשובה בעם ישראל, רק צריך להתחזק בזה, מבטלים את כל אומות העולם. כל אנחנו רואים עכשיו זה הכל דמיונות. כל ה... עכשיו יש הרבה יותר מ-72. כל בעל תשובה זה צדיק אמת. כל עם ישראל צדיקים. כן, בשורת ובמהות בוודאי זה נכון. אבל עכשיו העבודה שלנו זה לגלות שאנחנו צדיקים. כלומר, כל אחד לעצמו לגלות את מה זה נקרא צדיקים, ועמחת צדיקים כולם, שלכל עם ישראל יש נשמה אלוקית, רק היא מחוסה. העבודה שלנו זה לגלות את זה. עד מתי אדם, מתי יש עבודה שמבטלת לגמרי את הקטרוג? כשאדם משיג שכל הנפילה שלו וכל הירידה שלו הייתה באונס. ברגע שאדם רואה שכל הירידה וכל הנפילה שלו הייתה באונס, הוא מבטל את כל כוח אותה אומה שמקטרגת עלינו. היא רצה שנזכר את זה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.